הרדיו החברתי הראשון זמין עכשיו להורדה בטלוויזיה החכמה שלכם. שידורים חיים, ערוץ המוזיקה החברתי, פודקאסטים ופלייליסט משובח 24. הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים. הרדיו החברתי הראשון זמין עכשיו להורדה בטלוויזיה החכמה שלכם. שידורים חיים, ערוץ המוזיקה החברתי, פודקאסטים ופלייליסט משובח 24/7. הורידו עכשיו. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, בין הפעימות, שיחות על זוגיות ויחסים, בהגשת אריאן גדות, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, לצפייה והאזנה באתר, בפייסבוק וביישומים השונים. אז ערב טוב, רבית, מה העניינים? בסדר גמור, באופן מפתיע. באופן מפתיע. אז אנחנו בעוד תוכנית של בין הפעימות, תוכנית שלנו על זוגיות, יחסים וכל מה שביניהם. והערב יש לי את הזכות הגדולה לארח את רבית, שתכף תציג את עצמה, ומה היא עושה. תודה על ההזמנה, אריאן. באהבה. ומשם אנחנו נצלול, ומשם נצלול לשיחה המרתקת שהולכת להיות לנו הערב. אז רבית? כן, אריאן. את רואה, גם אני מתרגשת. גם אני רגע צריכה לנשום. התדרים פה מתואמים. אז בואי תציגי את עצמך. אוקיי. אז אני רבית, אני אתחיל מההווה. בהווה אני יועצת מינית. מגיעים אליי בעיקר זוגות, בזוגיות ממושכת, ואני עוזרת להם להתיר את הפלונטרים המיניים, שתמיד קשורים גם לזוגיות, את יודעת. יש לך פודקאסט מעולה. יש לי פודקאסט שאומרים שהוא מעולה. אני אומרת שהוא מעולה. אני מארחת אורחים ואורחות נפלאים, מתחום המיניות ומתחומים שמשיקים למיניות, הוא נקרא מיניות מדוברת. הוא מצוין, ואני ממליצה בחום לשמוע אותו. תודה. אני נורא אוהבת אותו. זה ממש מין בייבי כזה שנולד מזה שהזמינו אותי לאיזה רדיו, לעשות תוכנית על מיניות, וממש התלהבתי, ואז הרדיו, התחנה נסגרה, אז רכשתי לי ציוד הקלטה, ואני מסתובבת בקליניקות, ובאים אליי הביתה, וממש ממש כיף. כמו שחברה אמרה, זה שיעור פרטי פעם בשבוע, שבועיים. אני לומדת מיניות בשיעור פרטי, באמת תענוג. איזה כיף. כן. לשמוע אותך, זה תענוג פשוט. תודה. אז זה בהווה? זה בהווה. העבר הוא נורא ארוך, כי אני כבר מבוגרת, אז אני צריכה לדעת לאן את רוצה לקחת אותי. להתחלה, לאמצע. אז קצת יצא לי לדבר איתך לפני שהתחלנו את התוכנית, קצת סיפרת על הילדות שלך בקיבוץ, ועל מה גילית שם, ואמרתי לך שבעיניי זה נקודת ההתחלה. אני אוהבת לאנשים שאני מארחת, לראות מתי הייתה הנקודה שהם גילו את הייעוד שלהם בחיים, או כמו שפריידי מרגלית קוראת לזה, את אזור הגאונות שלהם. הרבה פעמים אנחנו מגלים את אזור הגאונות בילדות שלנו, אבל כאילו עוברות המון שנים, ואנחנו שוכחים מזה, ופתאום כאילו זה מופיע מחדש, אז אמרת לי, כן, אני לא יודעת למה, זה ממש כזה, אני לא יודעת אם זה היה זה. אז קצת בואי רגע נחזור ממש להתחלה, על קצת על הילדות שלך בקיבוץ, כי אני חושבת שלגדול בקיבוץ ומיניות, יש בזה משהו אחר. אוקיי, זה יפה שאת מציגה את זה ככה. זה גם מה שגרם לי לפני שנתיים להתחיל לראיין בנות קיבוץ. אגב, על המיניות שלהם הסתובבתי בכל הארץ. ראיינתי מלא בנות קיבוץ, כתבתי ספר, הוא כרגע הוא נח. אני צריכה להחליט מה אני עושה איתו. שעל מה הוא בעצם? על המיניות של חוויות? בנות קיבוץ. וואו. על מה זה להיות ילדה, נערה, אישה בקיבוץ. כי חלקן עדיין בקיבוץ, וחלקן עזבו בגילאים כאלה ואחרים. אבל באמת, כמו שאת אומרת, יש בזה משהו. וזה לא כל כך נחקר. הקיבוץ נחקר לפני ולפנים, אבל הנושא של המיניות לא. ואני מודה שראיינתי גם כמה גברים מקסימים,
והבנתי שהסיפור הוא לא שם, שהספר באמת צריך להיות על נשים, כי הסיפור שלנו אחר. אבל זה נשים בצד, כמו את הספר שמחכה לי. בקיבוץ יש איזה עניין עם המיניות. כי מצד אחד, זה מאוד חופשי, את ישנה בלי ההורים שלך בבית, את ישנה בבית ילדים, לא את, אני. ישנות בבית ילדים, אנחנו עושות מה שאנחנו רוצות, אין שוטרת שיגידו. אין את המבוגר האחראי. אין את המבוגר האחראי, וזה מקום שבעצם אפשר לעשות מה שרוצים. מצד שני, וזה גם באמת עבר כחוט השני ברעיונות, כל הנושא של נשיות, טיפוח, כל סממן לנשיות היה מאוד מגונה בקיבוץ, אני ילידת שנות ה-70. אז הוא היה מאוד מגונה, ואז נוצר משהו כזה קצת מבלבל, שמיניות זה משהו מאוד שאפשר לעשות אותו. שוב, גם בקיבוץ במידה, בשביל שלא ידבק לך איזה שם שאת לא תוכלי בחיים לא הוריד אותו ממך. ומצד שני, הקטע של הנשיות הוא מגונה. אז מה את עושה עם זה? את אישה, או את נערה. זה מאוד מבלבל. זאת תמה שעוברת ממש, והיא באמת נורא מבלבלת. ולקח לי הרבה שנים, ואני עד היום לפעמים צריכה לחשוב אם הדבר הספציפי הוא נשי, הוא לא נשי, מהו. יש לי בחינה על זה, שאני חושבת שלאחרות שגדלו בסביבה שהמיניות הייתה נוכחת, הנשיות הייתה נוכחת, אז אולי יש פחות תהיות סביב הדבר. שזה מאוד מעניין, הדבר הזה דווקא שאת מביאה, וגם שהלכת ועשית רעיונות על העניין הזה, אבל נגיד כילדה בקיבוץ, זאת אומרת, מותר הכל, כן? התנסויות מיניות, הגילוי של המיניות שלך עם עצמך. אז הגילוי של המיניות, אני חושבת שהוא היה לא מאוד חריג מבחינת הגיל שלו, איפשהו בתיכון, לא בסוף התיכון, אבל איפשהו בתיכון, והיו לי התנסויות כאלה ואחרות. זאת אומרת, אני לא חושבת שהייתי איזה משהו מיוחד, ידעתי שזה מאוד מעניין אותי, כל העניין הזה. מה מעניין? מה מעניין מישהי שהיא בתיכון על עניין המיניות? ההתחלה הייתה גרועה, אז ידעתי שזה לא על זה כתבו שירים, ולא על זה סיפרו סיפורים, וזה לא זה. חבר השני שלי, שאני חושבת שיצא לי לדבר עליו איפשהו, וגם התקשרתי להגיד לו תודה לפני כמה שנים, אני חושבת שהוא עשה, הוא שינה לטובה את התפיסה שלי על המיניות, ובזכותו למדתי שכן, זה באמת יכול להיות דבר מאוד כיפי, ונעים ומקרב. עדיין זה היה בעיקר בתחום של הגוף. אוקיי? זה עדיין, סקס היה אצלי כמשהו מאוד נעים לגוף. ושם זה נשאר. וכמו שדיברנו, התחתנתי בגיל 21. אז לא שהספקתי לצבור איזה קילומטראז' אדיר בנושא של המיניות, ובזוגיות שהייתי בה זה לא היה הדבר הבולט, understatement, אבל זה מה שזה היה. נולדו לי 3 ילדים מהממים, והייתי עסוקה נורא בלגדל אותם. היה לי בן זוג שלא היה כמעט בבית, אז ההורות ממש תפסה, ההורות ואני הפכנו להיות אחד, כאילו, ממש הייתה זהות מאוד מאוד גדולה. לא כל כך הייתי דברים אחרים, לא התפתחתי מקצועית, לא התפתחתי אקדמית, לא... אבל בעצם כשמדברת על ההורות, אז את מרגישה שהמיניות שלך, או המיניות שלכם נדחקה לאיזשהו מקום... לא, הילדים לא, ממש, הם לא אשמים, בניגוד לכל מיני מקרים שהם מגיעים אליי, אז לא, זה לא בגלל הילדים. זה פשוט, זה מה שהיה. אני חושבת שהילדים מאוד מילאו את עולמי. אז יכולתי לחיות לצד זה הרבה שנים, כי הייתי מאוד מאוד מסופקת מהאימהות. או לפחות חשבתי שאני מסופקת. אני חושבת שזה יהיה יותר נכון לדייק את זה ככה. אני חושבת שזה מאוד אמיץ מצדך להגיד את הדבר הזה. שלחשוב שאת מסופקת מהאימהות בידיעה שאולי לא היית כזאת. אני אגיד שנורא נורא אהבתי אותה, אבל אני במבט לאחור, אני חושבת שאי אפשר להיות מסופקת מתפקיד אחד שלך כבן אדם. ולא משנה אם זה התפקיד שלך המקצועי, איזה תפקיד שתבחרי, בן אדם הוא לא תפקיד אחד.
אנחנו רב גוניים, יש לנו הרבה תפקידים לטובה, לא בהכרח תפקידים של עול וככה, אבל להגדיר את עצמי בתור תפקיד אחד, זה נראה לי היום צר מדי. אני חושבת שאפשר באמת להגיד את זה רק ממרחק של זמן, כי אני חושבת שכשאתה בתוך זה, יכולה להגיד עליי לפחות, למקום שהאימהות תפסה עולם מאוד מאוד גדול, ובאמת חשבתי שזה הסיפוק שלי, לא רוצה להגיד הייעוד שלי, אבל זה מספק את מה שצריך, ומרגישים נורא נורא חשובה, ויש איזה 3 כאלה שנושאים אלייך עיניים, ומעריצים אותך ואת כל עולמם, אחרי זה שהם מתבגרים, מסתכלים עליך, ויאללה, מיד בכלל, כן. אני חושבת שהם גדלים, זה חוזר עוד פעם, לקבל איזשהו מקום מאוד מאוד אחר, שאני נגיד היום מאוד אוהבת אותו. והרבה דברים, שוב פעם, אני חושבת שבאותו זמן, אתה לא יודע שזה קיים. כן, או לא רואה את זה, או רואה את זה אצל אחרים, אבל אתה מספיק בתוכו בשביל בעצם לא ללכת למקומות האלה בסופו של דבר. כן, וגם אצלי הקטע של האימהות בקיבוץ, שזה גם סוגיה מורכבת כשלעצמה, כי אנחנו קצת הולאמנו, אנחנו גדלנו בבתי ילדים, אנחנו היינו שייכים לקיבוץ. גם הילדים שלך היו בבתי ילדים? לא. הם כבר היו בבית, אוקיי. לא. זה לא היה קורה. אז ידעתי שאני באיזה מין אובססיה עליהם, אמרתי את זה בכל רם, זאת אומרת, הייתה לי את המודעות לראות את זה, ואמרתי, אבל לא יכול, אני כרגע לא מצליחה אחרת, זאת אומרת, הפיצוי הזה, על מה שלא היה לי, אני יודעת שהם גם ישלמו מחיר על זה, אבל זה היה חזק ממני. ברור. כזה. להחזיק אותם קרוב. כן. אבל כשמדברת על הקיבוץ, זה לא נשמע כמו איזה טראומה כזאת, כן? זה נשמע, זאת אומרת, איזשהו קונפליקט שמדברת על כמיניות, פחות אישה, שאת זה אני מבינה, אבל זה לא נשמע כמו, יודעת, אני מכירה אנשים שגדלו בקיבוץ ויצאו מאוד טראומטיים, ואני מתייחסת כן לנושא המיניות, שחוו פגיעה מינית, או חוו אונס, או כל מיני פריצת גבולות כאלה ואחרות, וכשאני שומעת אותך מדברת, אני שומעת אותך מאוד באיזה לייט כזה של דווקא חוויה, אולי שאפילו חוקרת את המקום הזה. אז קודם כל, זה יפה שאת רואה את המקום שאני נמצאת בו. אני לא הייתי במקום חוקר כל עוד הייתי האובייקט. הייתי צריכה לצאת החוצה בשביל שאני אוכל לחקור את הקיבוץ ואת המיניות. באמת חקרתי את הקיבוץ לעומק, לא רק את המיניות. זאת אומרת, כשהתחלתי לעשות את העבודת מחקר שלי לספר, אז באמת התחלתי להיכנס לעומק הדבר של הקיבוץ, ואת צודקת, אני מחזיקה גם וגם. הייתה לי ילדות מדהימה, באמת השקיעו בנו בצורה בלתי רגילה. היו לי את הצוותים הכי טובים בקיבוץ, את ההרכב של הקבוצה, קראנו לזה בקיבוץ, הכי טוב שהיה בקיבוץ, והייתי צריכה ללדת את בני, הייתי צריכה, ממש, בבית יולדות, נפלו לי האסימונים, של מה זה הדבר הזה שמישהו יטפל בו. אבל כשהייתי בפנים, אז לא הייתי עם הרבה ביקורת, אם כי בכל זאת עזבתי את הקיבוץ בגיל 21 כשהתחתנתי. אז כנראה שקולות הביקורת כן עלו, ואני עדיין יודעת להגיד תודה גדולה על הטוב, על החוויות ילדות באמת יוצאות דופן שחוויתי, את יודעת, אני לא אפרט מדי, כיוון שאחר כך את יודעת, האסי וכל הקיבוצניקים העשירים האלה, לא היינו עשירים, חיינו חיים מאוד מאוד צנועים, אמנם היה לנו דשא גדול ירוק, מאוד מאוד ירוק, מאוד מטופח, הייתה תחושה של חופש באמת, אבל חיינו חיים מאוד צנועים, וכאילו הספיק לי בדיוק לצרכיי, לא חסר לי כלום. אז יש לי פינה מאוד חמה בלב לקיבוץ, וכשאני באה לקיבוץ זה באמת בשמחה, ועדיין יש לי ביקורת, וזה נורא כיף להיות עם הגם וגם הזה. שזה מדהים בעיניי להחזיק את זה. אז בעצם את מתחתנת בגיל צעיר, והמיניות היא לא העניין, אז יש את הילדים שממלאים את העולם. ומה קורה? ואז בדיוק, ואז מה קורה? אוקיי, הם גדלים, ואת איפה? יש לי איזו מחשבה שאם עופרה אחותי הצעירה לא הייתה נפטרת פתאום, היא הייתה בת 32 ואני בת 37, באמת מוות פתאומי, אני לא אכנס לפרטים שלו, אבל יש לי איזו מחשבה שאם עופרה לא הייתה נפטרת פתאום, אז הייתי ממשיכה במקום שהייתי בו.
מה קורה לך ברגע הזה? ברגע שעופרה מתה, ממש בימים הראשונים כבר, אני מבינה שאני אמורה להתחיל לחיות עכשיו, כשעופרה מתה. חתיכת תובנה. כן. ואז אני מתחילה לחיות. שמה זה אומר? קודם כל הייתה לי את התובנה. הבנתי שזה מה שהיא השאירה לי. ועוד לא ידעתי מה הולכת לעשות עם זה. איך הבנת? הגיע אליי. הגיע. ממש. הגיע ואז רגע עשית התבוננות, או הגיע ואמרת, אוקיי, אני הולכת? לא, הגיע אליי התובנה, ממש הגיע אליי, אני בשבעה עומדת מול אנשים, אני יודעת מי הם היו, ואני אומרת להם, עופרה השאירה לי מתנה. וואו. תחי. כי עופרה חיה מאוד מאוד שונה ממני, היא מאוד חיה. מה היא הייתה? עופרה הייתה אישה קסומה, באמת, אהובה בצורה בלתי רגילה, מוכשרת בצורה בלתי רגילה, יפה בצורה בלתי רגילה. היא חיה את החיים כזה בגם וגם, באהבה ובשמחה, ובאמת, כאילו כל מילה שאני אגיד עליה היא תהיה קטנה, היא באמת הייתה אחות מהממת. ואז הייתה התובנה שהיא השאירה לי את המתנה הזאת, ממש ככה. לחיות. כאילו, צאי מהאוטומט הזה שנתקעת עליו, יש בו דברים טובים, אבל יאללה, כאילו... לכי תחי באמת. בינינו, כאילו, כזה. תפסיקי לשבת על הגדר ובואי כנסי לחיים. כן. אז לקח לי איזה שנתיים, השלב האחר כאילו, בתנועה הזאת היה קורס מנחים בתוכנית חינוכית שנקראת מיכאל, שמדברת על לשנות את עצמנו. גם, אני לא אפרט יותר מדי על תוכנית, אבל מדברת על מיצוי הפוטנציאל שלנו. לא רק השכלי, לא רק להוציא מהמתמטיקה, אלא למצות את עצמנו. וכשגמרתי את הקורס, אז אמרתי לעצמי, אוקיי, היית עכשיו בקורס מאוד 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 אינטנסיבי וארוך, באמת משהו יוצא דופן, מדברים איתך על בחירה, על זה שאת אחראית לחיים שלך. עופרה מתה, אמרה לך תחי, מה? כאילו, מה? איך אבל לרגע הגעת לקורס? חיפשתי, איכשהו הגעתי אליו באינטרנט, למזלי היה אינטרנט כבר אז, נורא נורא מזמן, אבל היה אינטרנט. איכשהו הגיע אליי. ואז זמן קצר אחר כך כבר הבנתי שמשהו צריך להשתנות גם במבנה המשפחתי, עם כל הכאב. וכשהכרתי את טל, בן זוגי, הכרתי אותו בקורס מיכאל, אבל שנינו היינו בזוגיות, זאת אומרת, היינו נשואים. לכשנעשיתי בת הזוג של טל, אז אני חושבת שזה כאילו היה, זה כאילו הדבר השלישי שהייתי צריכה בשביל לסגור את העניין של כן, חיי אכן שונים ממה שהם היו עד עכשיו. ועם טל עד היום אני מגלה עולם, אנחנו 10 שנים בערך ביחד. עד היום כל יום אני מגלה משהו. מישהי שלא כל כך מכירה אותי קצת, שאלה אותי לפני שבוע כמה שנים אנחנו ביחד, אז אמרתי לה 10, אמרה לי, איזה קטע, את מדברת כאילו אתם שנה, שנתיים ביחד. אז באמת אנחנו עוד שם, אנחנו עוד מתלהבים נורא אחד מהשני. ובזכות טל והקשר שלו והמיניות שנהייתה בינינו, באמת הייתה מופלאה מבחינתי, חוויה. אם אמרתי לך שבתיכון חוויתי מיניות נעימה גופנית, ומישהו שראה אותי במיניות והכל, אז פתאום עם טל גיליתי שמיניות זה לא רק גוף בגוף, זה נפש בנפש, זה מקום של חופש ומשחק, וזה המקום שאני, הכי שאני יכולה להיות. שנייה. ואז יום אחד ישבתי מול המחשב, ופתאום עלתה לי איזו כתבה בהארץ, ראיון עם מחנכת למיניות בריאה, וקראתי, וצעקתי לטל שיבוא, ואמרתי לו, אני הולכת ללמוד מיניות בריאה. ונרשמתי ללימודים בדלת פתוחה, זאת עמותה שעוסקת בחינוך למיניות בריאה. עשיתי שם פרקטיקום, כאילו למדתי הנחיית קבוצות מיניות, וזה היה יופי. והתחלתי לכתוב בלוג. כתבתי בלוג. רגע, את רצה ממש מהר, ויש לי מלא שאלות בינתיים, אז אני... אני מזמן לדבר על מיניות, מרוב שאני מדברת על עצמי. קודם כל מדברת על עצמך דרך המיניות, וזה... אני ממש רואה את החוט הזה עובר מהקיבוץ לנישואים הראשונים, לגירושים, ללפגוש את טל, ללהיות עם טל. זאת אומרת, כל הזמן זה מחבר. דווקא
גם המיניות, גם ההתפתחות שלך כבן אדם, משהו בתוכך קורה. זאת אומרת, שאת מדברת על החלק הזה, משהו קורה, ופתאום שמדברת על טל ועל מיכאל, משהו אחר קורה, כן? כאילו, גם רואים את זה על הפנים שלך, וגם כי אני יושבת מולך, אז משהו אחר קורה בך. זה קטע שאת אומרת, כי אני כבר רגילה לדבר על טל, או ככה, ואני שומעת את הפידבק הזה גם, בסיס קבוע, כאילו, שמשהו קורה לך כשאת מדברת על טל, זה נורא נחמד. לדעת שזה לא רק, זה גם בפנים, זה גם יצא החוצה, זה באמת... זה מדהים, זה פשוט מסונכרן בצורה מדהימה, וכן רוצה לשאול על המקום של, לא פגשת אותו בגיל צעיר כבר, היית בת 44? 4. ובגיל 44 אנחנו מדברים כבר על לפעמים גיל המעבר, לפחות של נשים, משבר גיל ה-40, אצל גברים, אצל נשים, ואת כן מדברת על התעוררות של מיניות. וזה נושא שבעיניי מאוד מאוד מרתק, כן? כי המון נשים, לפחות שאני פוגשת אותם, אנחנו חוות כאנשים בעיניי תהליך הפוך מגברים. כולם מדברות על גיל המעבר שבערך מתחיל בגיל 40 פלוס מינוס, יש כאלה לפני, יש כאלה קצת אחרי, ואני מרגישה שזה גיל פריחה של נשים, ואצל גברים קורה בדיוק התהליך ההפוך, כן? הם יותר דואחים, פחות זה, ואנחנו, אוקיי, גמרתי לגדל את הילדים, אני מוכנה לכבוש את העולם, ויאללה, בוא נסתער על הדבר הזה. להכיר גבר בגיל 44, שאת כבר בשלה, בפריחה שזה של לחוות מיניות, לגלות מה זה מיניות, כי את אומרת, אוקיי, ביחסים הקודמים זה לא היה, ופתאום אני עדיין מגלה, אני עדיין חוקרת, אני עדיין מתרגשת מזה. ובכלל, אינטימיות. לא רק של מיניות, אינטימיות בתוך קשר שבעיניי, אני חושבת שזה מה שמייצר מיניות, כן? אבל את המומחית ותכף את תדברי על זה. אז בא לי רגע בגלל זה אמרתי, רגע, אל תרוצי איתי, שתדברי רגע על המקום של מה קורה בגילאים האלו. כאילו גם עלייך, על מה קורה בתוך האינטימיות ואיך היא מובילה למיניות, וגם רגע לתת למי שמאזין לנו, רגע, אוקיי, קורה פה משהו אחר. שנייה, אנחנו לא בני 20, גם לא בני 30, אנחנו בפאזה אחרת, ורגע מה קורה בתוך המרחב הזה בעצם. אז קודם כל, אני מסכימה איתך שבגילאי 40, הרבה נשים חוות איזושהי התעוררות, גם בלי שהאחות שלהם מתה. מעצם זה, שכמו שאת אומרת, הילדים כבר גדולים, אני לא כל התשומת לב שלי מופנית לשם, אני מתחילה להסתכל על עצמי, על הצרכים שלי, על הרצונות שלי, מתחילה לראות את עצמי כאישה. אצלי זה היה מאוד דרמטי, אבל גם נשים בזוגיות טובה, אוהבת, עם מיניות, יכולות לחוות את השינוי הזה, כשהילדים שהם קצת גדלים. ואני חושבת שהרבה נשים בגילאים האלה, מתחילות לקבל איזשהו ביטחון בעצמן, דווקא. עם כל זה שמישהי תסבול מתופעות של פרה-גיל המעבר בגילאי 40 וקצת, ואצל מישהי זה יבוא בגיל 50 וקצת, וכן הלאה וכן הלאה. משהו בביטחון העצמי שלי כבן אדם, כאישה, הוא אחר בגיל הזה. אני כבר עברתי דבר או שניים, ועם הבטן שלי ככה או ככה, זה פחות מעסיק אותי, מדברת רגע על עצמי, מאשר אולי בגיל 20. ואני יכולה לדבר על עצמי ויכולה לדבר על נשים אחרות, זה לא יהיה באותו לבל, כי אני פגשתי גבר שהוא מאוד מאוד מפותח, מאוד מאוד רגיש. אני ממליצה בחום על הפרק שבו ראיינתי איתה לפודקאסט שלי, כי אני חושבת שהוא אחד הפרקים המצוינים, וגם המאזינות והמאזינים חושבים ככה. פרק פשוט מעולה. ואז שמבינים איזה מיניות טל הביא לקשר... אז ספרי לנו קצת, לאלה שעוד לא שמעו את הפודקאסט. אוקיי. אז אני לא עונה לך לגמרי על השאלה, כי לא דיברתי הרבה על נשים אחרות. שוב אני מדברת על עצמי. זה מה שמעניין. אוקיי. טל, בגלל שהוא הרבה שנים גם עבד על עצמו, על התפתחות אישית שלו, גם הרבה בודהיזם, ויפאסנות, מדיטציות. אז את האיכויות האלה, בעצם הוא הביא גם למיניות. ומההתחלה לא מיהרנו לשום מקום, ולא ניסינו לבצע
שום דבר, זה איכות שהולכת וגוברת עם השנים, היא לא באותה עוצמה הייתה בהתחלה ועכשיו, היא באמת הולכת וגוברת. אבל לא ניסינו לחקור, ניסינו לשחק, לא ניסינו, הצלחנו לחקור, לשחק, שיהיה כיף בתוך הדבר הזה, אבל בלי לרשום לעצמנו איזה הישגים, ובלי צריכים, ומשלב נורא נורא מוקדם, החברה, העולם, הציפיות, האמונות, כאילו איכשהו הצליחו להישאר מחוץ לחדר, וזה קצת נס כזה, את יודעת, אין לי מתכון. מה שלמדתי בלימודי מיניות אחר כך, כי אחר כך המשכתי את הלימודי מיניות, ומה שלמדתי עם טל, זה בעצם דברים שאני מביאה היום גם לייעוץ המיני, כי זה דברים שלא צריך להיות קסם. אפשר גם לעשות את זה בצורה מודעת ומובנית, בלי שזה ינחת עלינו מהשמיים. אז לגבי נשים, אני פוגשת נשים בכל מיני גילאים, והסוגיות שבאות, זה מעניין, כי הן יכולות להגיע בגיל 24, עם סוגיה שאחר כך אני אפגוש גם בגיל 55. מה למשל? תני לנו דוגמה. מה את יכולה לפגוש? למשל, אישה בת 25, שהתקשרה אליי להגיד לי שיש לה בעיה, אין לה חשק מיני. אז כבר בשיחת הטלפון אמרתי לה, אין לך בעיה. והיא כאילו, היא אחר כך בפגישה הראשונה אמרה שפעם ראשונה, שכשאני אמרתי לה את זה, אז זאת הייתה פעם ראשונה שהיא האמינה, שאין לה בעיה. וואו. כי אמרה, חיפשתי באינטרנט, אבל באינטרנט, תמיד כשחיפשתי, אז תמיד עלו לי הקולות האלה של איך אני צריכה להעלות את החשק, ואיך אני צריכה, אני לא בסדר, ואני צריכה לתקן את עצמי, ופתאום את באת, ואת אמרת לי, אין בעיה. ואמרת את זה בטון כזה, שהאמנתי לך. והם באו אליי ל4 פגישות, וזהו. זאת אומרת, ההבנה הזאת שאת בסדר, ותשוקה מינית, זה לא מה שסיפרו לך שזה. כי סיפרו לך שקרים. לא לך, גם לה ולה ולא. לכולנו. לכולנו, או שסיפרו שקרים, או שלא אמרו כלום ונתנו לנו להסיק. ובהקשר של התשוקה, זה באמת לא משנה, כי אם היא בת 25 או בת 50, כי את המסרים הם קיבלו אותו דבר. ואת ההבנה על איך תשוקה מינית נשית עובדת בדרך כלל, לא זאת שמה ולא זאת שמה. וגם כשמתיישבים אצלי, אני די מהר אומרת להם, תקשיבו, אתם בסדר, החברה תפוקה. בואו נתעסק עם מי שבחדר, וננסה לתת לחברה רגע את המקום שלה, זאת אומרת, מחוץ למרחב שלנו. ופתאום באמת, ההבנה הזאת שזה לא אני מקולקלת. אני בסדר, כאילו, אני בסדר. זה מדהים. וזה באמת לפעמים מה שצריך לדעת. וכמובן שאני קצת, לא קצת, אני נותנת גם מידע על איך המיניות הנשית עובדת לרוב, ואנחנו עובדות על לחפש את מה מעורר ומה מחבא, ואיך אני מגבירה את המעוררים או מחלישה את הברקסים וכן הלאה. אבל את בסדר. וכשאת נכנסת למיניות עם אהוב ליבך, באמת, זה זוגות, זכיתי שמגיעים לזוגות אוהבים. את יודעת, שדומה מושך דומה. לא חשבתי על זה. כשאת מדברת על טל, את עדיין מאוהבת אחרי עשור, ואני אומרת, ברור שמגיעים אלייך עדיין זוגות שמאוהבים, זה כל כך ברור לי למה. אז באמת זכיתי, זוגות מקסימים. ועכשיו דיברת על טל, וזהו, איבדתי את ה... ושוב איבדנו את זה. אבל מעניין אותי לשמוע על התשוקה הנשית, על התשוקה, על המיניות הנשית. אני ממש אשמח לדבר על זה, זה ממש מסר שחשוב לי שהוא יעבור, כי הוא נסתר. לגמרי, אני חושבת שעצם זה שהתחלת את בסדר, החברה תפוקה, על כמה מסרים אנחנו מקבלות, שוב פעם, גם גברים מקבלים, גם גברים, נשים הרדקור, כי אני מדברת כרגע כאישה. זה במשטור, ואיך אנחנו צריכות, איזה תבנית אנחנו צריכות להיות בה, וגברים סובלים ממסרים אחרים נוראים גם. כן. באמת קורבנות מפה ומפה, של מסרים שלא מיטיבים, לא עם זה ולא עם זאת. כן, ואני גם חושבת שהתקופה הזאת, המקום של הפורנו, המקום של כל הפומו, וכל כך הרבה, רק מעמיק עוד יותר את הדבר הזה שכבר מקועקע אצלנו מרגע שאנחנו נולדים. ואני כן חוזרת לקיבוץ, כן? כי הפתיחות הזאת של
אף אחד לא שם להגיד לנו כלום, אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, ועדיין המקום הזה, כן, כשדיברנו לפני התוכנית, אמרת לי, טוב, אבל גם את לא יכולה כאילו לשכב עם כל מי שבא לך, כן, כי אז יש לך איזה טייטל של שרלילה, מזרון שכבתי וכו' וכו', וזה עדיין בתוך הזה. זה יקרה בכל מקום, כי את צריכה להיות מינית במידה. נכון. רק שבקיבוץ זאת כנראה תווית שתדבק לך לנצח, כן. שזה עושה את זה באמת יותר חריף. כן. כאילו, תשכבי מי שאת רוצה, אבל תדאגי שלא כולם ידעו את זה. אז דווקא מתוך החיבור הזה ממש מעניין אותי, שחוץ מלהגיד את הדבר בעיניי, וואו, כן, אמרת את זה ואני פפאור על, את בסדר. מה? אז אני אגיד לך קצת על התשוקה המינית הנשית, כי אני חושבת שכשיודעים את זה, ויודעות את זה, זה משנה לאנשים את החיים. ממש את החיים המיניים שלהם, ואני חושבת שהחיים המיניים שלהם משפיעים על כל תחומי החיים. אז זה באמת משנה חיים. אנחנו למדנו מה את יודעת על התשוקה המינית. אם אני אשאל אותך כמייצגת של החברה, לא כמישהי שצריכה לדעת יותר או פחות. תשוקה מינית זה משהו שאת נורא רוצה, ואז את מתחילה להרגיש עוררות מינית, ואז יש סקס ויש אורגזמה ונרגעים. לא, אצלי זה לא ככה. אוקיי. אצלי צריכים להיות תנאים לדבר הזה. אוקיי, אז בואי תשתפי, ואז את כבר בעצם חושפת את המודל. אני לא יודעת אם אני המודל, אני יודעת מה עובד אצלי, כן? אני שמעת שזה היה כיוון. אצלי צריכה להיות קודם כל אינטימיות רגשית. אני לא יכולה לעשות סקס, אחי, זה אם אין לי חיבור נפש עם הבן אדם, אם אין את האינטימיות הזאת, את השיח העמוק, אני קוראת לזה משחק מקדים, הוא לא משחק מקדים של מיניות, כן? זה לא עכשיו, כן? ברור. הנה, את מדברת אותי מעולה, תמשיכי. אני זקוקה למשחק המקדים הזה, שמוביל למשחק המקדים של הפיזיות, כן? אבל הוא חייב להתקיים במרחב. ושוב פעם. אני חושבת מישהי שלא סובלת את הביטוי מושג מקדים, משחק מקדים, אז מה שאת אמרת, זה המשחק המקדים. זה לא המשחק המקדים, זה מעגל. אוקיי, אז בואי תסבירי את זה. אוקיי, אז אם אני לומדת ממה שאני רואה, נגיד, עזבי פורנו. נגיד, לא ראינו פורנו. ממה שאני רואה בסדרות טלוויזיה ובסרטים הוליוודיים. אוקיי? יצאנו למסעדה, נדלקנו אחד על השני, והסתערנו, כאילו עלינו לדירה של מי שיותר קרובה, ונצמדים לקיר, וסקס, כאילו הולכים למיטה, ותוך דקה שנינו מתנשפים, וכאילו, כזה. המסר שעובר מהדבר הזה, זה שלשנינו יש תשוקה בלתי ניתנת לשליטה, ואז כל הגוף שלנו חייב עכשיו סקס, ואז יש לנו אורגזמה מדהימה ביחד, ואז זהו, כל הדבר הזה לוקח דקה, 2. מסר אמין בצורה בלתי רגילה. ולשמחתי, אני לא אזכור פה עכשיו את כל המודלים על מיניות הנשית, אבל בשנת 2000, אני חוזרת על זה, רק בשנת 2000, 24 שנה. כן. וואו. דוקטור רוזמרי בסון חקרה את הנושא של התשוקה המינית הנשית, והיא הגיעה למסקנה שזה לא ליניארי כמו שסיפרו לנו, אלא שזה משהו הרבה יותר עגול, והתשוקה יכולה להצטרף בכל מיני שלבים. אני אתן דוגמה. אפשר להיכנס למרחב שהוא עם פוטנציאל למיניות, אוקיי? ולהגיד, וואלה, בוא נתחיל ונראה מה קורה. עכשיו, כשאני יושבת מול זוגות, ואני אומרת להם, אם התשוקה הנשית עובדת ככה, ברוב המקרים, אחרי כמה חודשים, שנה, נגיד, במערכת היחסים, אוקיי? כי בהתחלה אנחנו מלאות הורמונים, גם אנחנו, וגם אנחנו רוצות... אוקסיטוצין מופרש רק מזה שהוא עבר. בדיוק, אז כאילו ההורמונים שולטים בנו, באיזשהו שלב אנחנו מתחילות לשלוט בעניינים. ואני אומרת לזוגות, אם תיקחו בחשבון, שהתשוקה המינית עשויה להצטרף, ותתני צ'אנס ותראי מה קורה, ולפעמים לא תצליח, לפעמים תתפתח מיניות, ולפעמים תלכו לישון מחובקים ולא התפתחה מיניות. מה רע בזה? זאת אומרת, איפה אתם יוצאים נפסדים מזה שהייתה לכם אינטימיות, והייתם אחד עם השני ונגעתם אחד בשני?
ולפעמים יהיו סקס, ולפעמים לא יהיה סקס, אבל מי אמר שסקס זאת המטרה היחידה של הביחד שלכם. ואני בדרך כלל פונה לזוגות, לבן הזוג שרוצה יותר, או בת הזוג זה מה שרציתי לשאול. או בת הזוג שרוצה יותר, זה מדהים. כי כל מי ששאלתי אותו ואותה, את השאלה הזהה שלי בשלב הזה, אם יהיו לך יותר הזדמנויות לסקס, לפעמים יהיה סקס ולפעמים רק תהיה אינטימיות, אבל לא תלכו לישון גב לגב, כי אתם לשניכם יהיה נעים מהביחד הזה. מה תעדיף? את זה או את הפעם הזאת שאתה בטוח שיהיה לכם סקס? את הפעם שהם בטוחים שיהיה סקס. לא. אם פה יש לו יותר הזדמנויות לסקס, והוא מרוויח אינטימיות, והוא מוציא מהקשר את התינה, זה לא שהיא לא רוצה אותך, זה לא שהוא לא רוצה אותך, זה לא אחד נגד השני, זה פשוט צרכים אחרים. התשוקה לא התעוררה, אבל נורא נעים לי איתך ביחד במיטה, או בסלון, או איפה שלא נהיה. וזה בדיוק האינטימיות שאת מדברת עליה. את האינטימיות הם הרוויחו. כן, אבל אני רוצה לשאול, ואני בטוחה שעוד אנשים רוצים לשאול את הדבר הזה, או נשים יותר נכון, לפחות ממה שאני קוראת, כן? קטונתי מלהבין את כל הזה. זה מייצגת... שהרבה פעמים, אוקיי, אנחנו התלטפנו, התחבקנו, התשמצ'מצ'נו, ואז די, לא בא לי. ואני אומרת לו, טוב, חמודי, די, לא בא לי. יש את הרגע של האם הוא מרגיש דחייה פתאום. או הקטע של, אוקיי, אבל הוא לא גמר, אז הוא, כן, אני לא מדברת על מה אני חושבת על זה. אז הוא, תמשיכי, זה תעושה עבודה. אז הוא רוצה, ועכשיו הוא מתבאס, ועכשיו הוא מתמרמר, ועכשיו הוא דחוי, ועכשיו כל הפצעים הילדיים, שאין מה לעשות, כן, שאנחנו מביאים אותם גם, מה זה גם? בתוך הזוגיות הם נמצאים בחדר המיטות שלנו, או על הספה, או על הקיר לצורך העניין, פתאום עולות שם. ואיך בעצם, כמטפלת מינית, יועצת מינית, סליחה, אני כבר עושה, שדרגת אותי. אני אצלי את מטפלת מינית. איך אני גורמת להם להבין שזה good enough, וזה יוביל לעוד רצון ועוד, ועדיין להישאר במקום הזה של אני דחוי, יש לי איזה פצע, שוב פעם, זה גברים ונשים, כן, אני סתם מדברת כרגע על זה, מה עושים עם הדבר הזה, כן? כי האם לא יושב אצלך זוג, והוא אומר לך, טוב, אבל כאילו, די, כבר עומד לי, כאילו, מה אתה רוצה שאני אעשה עכשיו? אוקיי, אז כשהם באים אליי, או לקולגות שלי, זה כבר המקרה הטוב. כי אז הם באמת יש להם לשמוע קולות אחרים ממה שהם שמעו כל החיים. והקול שאת מעלה, זה הקול שהם שמעו כל החיים. א', יש לך הזדמנות לסקס, מה לא תיקח? נכון? עכשיו אצלי גבר, צעיר, שהתלונה שאיתה הוא הגיע, זה שיש לו בעיה של חשק מיני. אוקיי? הגיע. וניסיתי להבין מה זה חשק מיני נמוך. והסתבר שהבן אדם, אני רגע בסוגריים, פשוט הקטע של מה אני צריך ומה מצופה ממני. אז אפרופו, כבר עומד לי, זה הזכיר לי את אותו בחור שהגיע אליי ויש לו חשק נמוך. הבן אדם לומד, עובד, קרוע, ויש לו סקס 3 פעמים בשבוע. וזה נמוך? כי הוא צעיר. הוא אמור, אם יש לו חברה, זמינה. כל יום. אז הוא אמור כל יום. כי מה, יש לך הזדמנות לסקס, אתה לא לוקח? ואז שפירקנו את זה מאוד בקלות, הוא היה אצלי פעם אחת, הוא לא היה צריך לבוא אליי יותר. הוא לא היה צריך לבוא אליי יותר. זה, באמת, הוא רק היה צריך לראות שהוא נורמלי, ושבחיי עומס כאלה, איזה יופי זה ש3 פעמים בשבוע אתה רוצה, וכי זה היו 3 פעמים שהוא רצה, אבל זה לא 7. אז אותו גבר שמתחיל אינטימיות נעימה עם בת הזוג שלו, אוקיי? אני רגע אדבר על הגבר הזה. ויש לו זקפה, ואשתו או בת זוגתו, עכשיו לא מתאים לה לפתח את זה למיניות. התפיסה שהיא אשמה, או היא עכשיו צריכה לספק את העוררות המינית שלו, זאת תקלה במסרים. החברה התפוקה. נכון. כי אתה בן אדם מבוגר, וגם אם אתה נער, אתה כבר, אם אתה בשל לעשות סקס,
אז אתה בשל להיות אחראי על המיניות שלך. נורא פשוט. ואתם יכולים לשכב אחד ליד השני, ואתה יכול להנהג את עצמך, ואתה יכול שהיא תשים עליך את היד שלה, או תלטף אותך, או אם זה לא מתאים לה, אז לתקשר גם את זה, אבל היא לא הספק עונג שלך. הרצון שלה זה להיות איתך במיניות, ככל שזה מתאים לה. וכשאתה לוחץ עליה, ושאתה אומר לה, אוי, מאמי, אבל תראי, כבר עומד לי, נו מה, אבל גם שלשום זה היה ככה, ומה, כמה זמן נראה לך שאני יכול להתאפק, אתה ברגע הזה גורם לה להיכנס איתך למיניות בפעם הבאה, ממקום של ריצוי, של חוסר חיבור לעצמה, של חוסר אותנטיות, חוסר הקשבה. הסיכוי שהיא תהנה נמוך, ובעצם אתה, בהתנהלות הזאת, גורם לזה שתתפתח את התופעה של חשק נמוך. כי אני אשאל אותך שאלה ממש פשוטה. אם אני עכשיו אגיש לך מנה, מגילה, כאילו לא טעימה, את רבע, אבל את נורא תרצי לאכול אותה, אבל אם אני אגיש לך עכשיו מנה, לא מאפים עכשיו וזה, אני אעשה לך פה איזה קערה כזאת עם פירות טריים כזה, מהמם, עם כאילו, והעלים של הננה ליד, וגם מחר, לא מחר, אבל אני אביא, עוד שבוע, עוד יומיים, אני גם אגיש לך כזאת צלחת. הולך, נכון? לגמרי. כשמשהו טוב, שמשהו נעים, שמישהו רואה אותי ורוצה לתת לי משהו שמיטיב איתי, אז אני ארצה את זה יותר, גם אם לא בדיוק מתי שהוא ובמינון שהוא רוצה את זה. והזוגות שמגיעים אליי, הם שומעים את זה, וזה מדהים לראות את השינוי שעובר על הצד שרוצה יותר, כשהוא מבין את הדברים האלה שלא לימדו אותו. זה לא כי אני קוסמת. א', את קוסמת, אבל זה בלי קשר לזה. היו לי באיזה טיפול, באו אלה עם אמירה כזו של אני הקוסמת ואני אציל, אמרתי, לא רק שאני לא קוסמת, אני אפילו לא פייה, אבל אני מבטיחה לעשות את המקסימום. זה מה שאני מבטיחה. אבל זה פשוט לשים אמיתות חדשות שיחליפו את האמיתות האלה של איך זה צריך להיות. ואני לא מנחיתה אמיתות. אני מציעה אפשרות למשהו אחר. בואו תבחנו אם הדבר הזה שאני אומרת לכם מסתדר לכם. וכשיש יותר אינטימיות בבית, ושהתקשורת בבית, הכל יותר רגוע. כבר אין את הלחץ הזה, שוב נעשה את זה מגדרית, שהאישה מפחדת שהבן זוג שלה ייגע בה, כי אם היא לא תעיף לו את היד באגרסיביות, אז זה אומר שאחר כך ב-10 בלילה או ב-11, יהיה להם סקס ולא בא להם סקס. והגבר יכול לגעת בה, והיא יכולה לגעת בו, וזה מתוקשר, וזה לא מאיים על אף אחד, והם מרוויחים את המגע הזה, שהוא חלק ממיניות בריאה. כאילו, בדיוק, את יודעת, כמו המשחק המקדים הזה שאת אמרת, הרי מה הבעיה עם המושג משחק מקדים? שהוא שם את החדירה בתור הדבר שאליו כולנו עכשיו נשאף. כאילו הוא הדבר שבהכרח כולנו מצפות לו, שמייצג את העונג העילאי. עכשיו, חדירה יכולה להיות נהדרת לחלק מהאנשים, ולחלק מהאנשים פחות, אבל היא פרקטיקה אחת, משלל פרקטיקות אינסופיות במיניות. וזה ששמו אותה למעלה, ובואו נכין את הגוף שלך, שאת תהיי מוכנה לחדירה, לא סקסי. ממש ממש לא סקסי. ממש לא. ומחבל בהנאה של הרבה מאוד נשים. אבל את מדברת גם על התקשורת בתוך הדבר הזה. אני הכי מדברת על התקשורת. אז בואי נדבר על התקשורת, כי בדיוק באתי לשאול את זה, ואת כבר הכנסת את זה, אז אני ישר גולשת למקום של באמת החשיבות של התקשורת. כן. בתוך המיניות, לתקשר מה אני רוצה, מה אני אוהבת, מה אני לא אוהבת, מה בא לי, מה לא בא לי. את יודעת, אני לפעמים אומרת גם לזוגות שאני רואה, אבל אנחנו באמצע האקט, והיא פתאום, לא יודעת, טריגר, עובר משהו, קורה משהו. אומרת, אוקיי, ואם רגע תפסיקו, ורגע יהיה איזה שיח על הדבר הזה, ואז תראו אם זה מתאים לחזור. הלם. וואו. הלם. שוק, טוטלי. כאילו, מי עושה דבר כזה? מה זאת אומרת? אנחנו באמצע... אוקיי. אני שוב לוקחת את זה למגדר על נשים, לא נוח לי, כואב לי, לא בא לי, לא מספיק כיף לי כרגע. 1,001 סיבות. לא, אני אמשיך לשכב שם, כן? ואני לא רוצה להשתמש במילה יאנוס את עצמי, כי זו מילה מאוד מאוד קשה. אני שמעתי את זה מנשים שהגיעו אליי לייעוץ, כשהם אמרו לי, לא נעים לי להגיד את זה, אבל הרגשתי שאני אונסת את עצמי, וזאת החוויה שלה. כן, אבל שוב פעם,
זו מילה מאוד מאוד קשה להגיד אותה, כן? אבל היא חובה את זה באופן בדיוק. קבוע, שהיא מקיימת יחסי מין עם בעלה, עם בן זוגה, בלי שהיא רוצה ובלי שהיא נהנית ושכואב לה, זאת החוויה שלה. חד משמעית. והאונס הזה שאנחנו עושות לעצמנו, כן? אני לא, חלילה לא מדברת על זה, אלא איך אנחנו לא עוצרות את זה. לא בקטע של לרדת על מישהי חלילה וחס, כן? לא, אלא באמת במקום של, בואי רגע נעצור, תעצרי רגע, תראי מה את חובה, תרגישי שנייה, ובואי רגע נדבר באמת על התקשורת. אז למה היא לא עושה את זה? בואי נחזור אליה רגע, למה היא לא עושה את זה? כי המקום של להיות מרצה, כי יאללה, אני כבר בזה, אז יאללה כבר שיגמור, ויש 1,000,000 סיבות, כן? זה לא זה. גם אני חושבת שיש איזשהו פחד פתאום לעצור, ולהגיד שנייה, לבדוק מה קורה לי, כן? לפעמים זה גם מפחיד, שמתעוררים כל מיני דברים, או כאבים למיניהם, או טריגרים שעולים, או כל מיני. אני חושבת שזה גם מפחיד את מי שחובה את זה, וזה גם הרבה פעמים מפחיד לתקשר את זה החוצה. שוב פעם, אני מגלה כל הזמן שאנחנו גם לא כאלה חזקים בתקשורת. זה understatement מאוד יפה מצידך. אני אומרת את זה בעדינות. אני אומרת את זה בעדינות. למי ששומע ושומעת אותנו. אני מגלה שאנחנו לא אנשים כאלה טובים בתקשורת, שלא לימדו אותנו תקשורת בריאה וטובה. ממש לא. אני רואה את זה בין אם זה בקליניקה, לבין אם זה קבוצות שאני כותבת בהן. ואני אומרת, אם אנחנו לא טובים בדבר הזה, כשאנחנו יושבים במטבח ושותים קפה, איך נהיה טובים בזה? חד משמעית. בתוך המקום הזה. ממש סיכמת את זה מעולה. לא, אני רציתי שאת תדברי על זה. לא, את ממש עשית את זה מעולה, וזה בדיוק זה. זוגות שמגיעים אליי, אני הבנת כבר שמודל האוויר והלנשום והזה מאוד מאוד נוכח. ואני אומרת להם, אתם בסדר, כאילו זה לא רק שלא דיברו איתכם על מיניות, אף אחד לא לימד אתכם תקשורת. כן. אתם בסדר. זה מה שאתם יודעים, זה מה שאתם יכולים כרגע, כי אין לכם כלים. וזה לא, וואי, איך אנחנו... אני אשתף אותך בהודעת מסנג'ר שקיבלתי לפני שהגעתי לפה. ב6, דאונינג כזה, מישהי ראתה פוסט שלי באינסטגרם. היא אומרת לי, יו, איזה קטע שבדיוק עכשיו נחשפתי לפוסט שלך. אני בזוגיות, אנחנו מדברים על הכל, הוא לא מוכן לדבר איתי על מיניות. אני לא יודעת מה לעשות עם זה כבר. עכשיו, אני אומרת, וואלה, אני לא אתחיל לתת לה עכשיו ייעוץ, נכון? אבל לא בא לי להשאיר אותה ככה, בלי כלום. ואז אמרתי לה, תקשיבי. וכתבתי בסוגריים, זו דוגמה שנשמעת מגדרית, אבל הייתי נותנת את אותה דוגמה, אם גבר היה כותב לי את זה. תארי לך שאת עכשיו מגישה אוכל לשולחן, לשניכם. ואת לא שואלת את הבן זוג שלך לגבי המרכיבים שהוא אוהב באוכל או שונא באוכל, ואת לא שואלת אותו לגבי תבלינים. אין לך מושג איזה טמפרטורה הוא רוצה שהמנה הזאת, הוא מעדיף שהיא תהיה, ואיזה גודל מנה, כאילו גדולה, קטנה, כאילו אין לך מושג, כי את לא שואלת אותו. את מגישה לו. מה תהיה החוויה שלו? אז אמרתי, אם את לא מצליחה לדבר איתו על מיניות, אז אני מציעה לך לנסות את הדוגמה הזאת, וזה פשוט ככה. מדהים. כי איך אנחנו נדע מה הפרטנר או הפרטנרית שלנו רוצים, אם לא נדבר איתם. אבל איך נדבר איתם כשלא לימדו אותנו לדבר, ולא לימדו אותנו מיניות. פשוט נוצר ריק. והיא כתבה לי, אבל רבית, אבל מה את אומרת לי? כאילו, אבל לא לימדו אותנו. זה מה שהיא כתבה לי. אמרתי לה, את צודקת. אז אפשר להתחיל להאזין, ואפשר להתחיל... אז בואו ללמוד. אני לא בהכרח ישר מזמינה אנשים לייעוץ, זאת אומרת, כולם מוזמנים, אבל יש כל כך הרבה מידע זמין, שאפשר להתחיל משם. ושכתבתי לה, זה כל כך נפוץ, היא אמרה לי, את רצינית? אנחנו לא היחידים, אני אראה לך אחר כך, זה פשוט לא יאומן, ועם זה היא מתהלכת, שהם זוג דפוק. כן. ואומרת, אנחנו כל כך אוהבים, ואנחנו מדברים על הכל. אז לא לימדו אותנו לתקשר. אז אני חושבת שהנושא הזה של זוגות, זה לא, את יודעת מה? אני אבטל את המשפט, את תחילת המשפט. זה לא אני חושבת. לקחו ועשו מטה-אנליזה כזאת של מלא מחקרים. 93 מחקרים של המון שנים, 93 מחקרים על מיניות וזוגיות וככה. וגילו שאחד מהמשתנים הכי קריטיים להנאה המינית הזוגית,
זוגיות זה הטרוסקסואלית, זה היה זוגיות הטרוסקסואלית. התקשורת מינית עמדה בטופ של מה שגרם לאנשים לחוות שביעות רצון מהמיניות בזוגיות ומהזוגיות עצמה. ואז אנחנו אומרת, אבל איך אני אתחיל? כאילו לא נתנו לי כלים. אז אנחנו מסכימות שקודם כל צריך ללמוד תקשורת בסיסית. אני לקחתי לפני שנה קורס בתקשורת מקרבת, אני ממליצה לאנשים לקרוא ספרים, ללמוד איזשהו סוג של תקשורת שמדבר אליהם. אני עובדת הרבה עם הזוגות שמגיעים אליי בשיטה של אימאגו. זה פשוט לא יאומן מה קורה, שמושיבים אנשים להסתכל אחד לשני בעיניים ולדבר בלי החשש שהשני יתגונן, יתקיף, יעשה משהו. רק מהדהד את מה שאני אומרת, ופתאום אנשים באמת מקשיבים, כי אין להם ברירה. כי המשימה שלהם זה לחזור על מה שבן או בת הזוג אמרו להם. ואחר כך אנשים יכולים לקחת את זה בעדינות גם לתוך החיים שלהם מחוץ לחדר ייעוץ, כי הם כבר ראו שהם יכולים לשבת, להסתכל אחד לשני בעיניים, ולדבר לב אל לב. ויושבים אצלי זוגות שנשואים עשרות שנים. ואני שומעת מהם פעם אחר פעם, רבית, תקשיבי, לא דיברנו ככה, עזבי מיניות. יש לנו שיחות נפש שלא עשינו בחיים. כאילו, רק מזה שניתנה להם פתאום ההזדמנות, וניתנו להם הכלים לדבר אחד ללב של השני. זה מרגש ברמות. זה אני אומרת, רגע, כאילו, זה אנשים שאיבדו את האותנטיות בקשר, כי הם כבר מפחדים לדבר את עצמם, ופתאום הם מגלים את עצמם. לא יודעת אם הם אי פעם בכלל דיברו את עצמם, כן? לא, הם איבדו את עצמם בקשר. אני אומרת, אפילו יכול להיות שבתחילת הקשר הם לא דיברו את עצמם. הם לא דיברו את עצמם. כן? זה יכול להיות מתחילת הקשר, זה יכול להיות שהם איבדו את זה בדרך, זה יכול להיות המון המון דברים. ועכשיו שהם אומרים, וואלה, אנחנו בני 50 אנחנו אוהבים את הבן בת זוג שלנו, אנחנו רוצים להישאר ביחד, זאת הבחירה שלי. זה לא ברירת מחדל, זאת הבחירה שלי. ועכשיו אני רוצה לעשות את זה טוב. ואנשים שמתמסרים לתהליך הזה ומתחילים לדבר, והם באים אליי, כי הם באים בגלל העניין המיני. וכשיש לנו את הבסיס הזה של התקשורת, שהם כבר מדברים על כל מיני דברים, אז הם כבר בשלים להתחיל לדבר על המיניות. וזה יכול להיות בצורה של איזשהו משחק שאלות, ואני נותנת להם כלים ביחס למקום שהם נמצאים בו, והדברים קורים, והם יושבים. לפעמים זה באמת, לפעמים זה אחרי 15 פגישות, ולפעמים זה אחרי 4 פגישות, שהם אומרים, וואו, אנחנו מדברים יותר עכשיו על מיניות, נכון? זה יותר במודעות שלנו. בעצם זה שהם העלו את זה למודעות, ובעצם זה שהם באים אליי, הרי זה כבר לא טבו ביניהם. הרי הם מדברים איתי פעם בשבוע. אז זה נוכח. ואז אם זה נוכח פעם בשבוע איתי, אז לאט לאט מעיזים גם בלעדיי. וזה באמת, זה נורא מרגש. זאת שליחות מהממת, הדבר הזה של להיטיב עם אנשים, וגם בתרגילי מגע שאני נותנת להם, שכמו שאת בטח יודעת, זה לפי מצב הקשר, ולפי מה שהם צריכים, ואני לא אקפוץ עם זוג, אתן לו תרגיל מגע בעירום בעברי המין, כשהם עוד בחרדות איך לגעת אחד בשני. אז הכל מאוד מאוד מותאם בקצב, אבל גם שם צריך לתקשר. גם אם בחלק מהתרגילים זה לא תקשורת ורבלית, אז אם משהו לא נעים, אז הצד שנוגעים בו, יש לו משימה, להזיז בעדינות את היד למקום אחר, או לשים את היד על ולגעת בצורה אחרת, וברגע שאני יודעת שהסמכות אישרה לי להזיז את היד, והוא לא ייפגע, כי הסמכות אמרה לי שזה בסדר, וגם הצד הנוגע, החרדה שלו יורדת. כי הוא יודע שאם זה לא נעים לצד שננגע, הוא יעצור את זה. הוא יזיז את היד. והיה אצלי זוג מדהים, שאחרי שעשינו את התרגיל הזה קצת, ודיברנו על היד, על הזזת יד, ואז הגענו איכשהו לתקשורת לא מינית, והיא אמרה שלא תמיד התגובות שלו מדויקות, ואז הוא אמר לה, אז הכי הרבה ימין לא מדויק, אז תזיזי לי את היד. חמוד. אמרתי לו, וואי, זה כאילו, זה משפט אדיר. קודם כל, זה הראה את ההפנמה של התרגיל. לגמרי. שאפשר. ובית נכון, אנחנו לא יכולים להיות מדויקים ומדויקות כל הזמן לבני זוג שלנו, אז שיזיזו לנו את היד וידייקו אותנו. הכוונה צריכה להיות טובה. ואז אפשר לעשות טעויות בדרך, והידיעה שמישהו רוצה בטובתי, היא המון.
ושלא שופטים אותי, ולא מבקרים אותי. אני רגע נכנסת לך במשפט, כי... לא, הכל טוב. אני רוצה להגיד שאיך אני אהיה אותנטית בקשר, ואיך אני אהיה אותנטית בשיח שלי על מיניות ובמיניות שלי. אני צריכה תנאים, נכון? אני אוכל להיות אותנטית רק אם יש לי ביטחון, שלא יבקרו אותי, שלא יצחקו עליי, שלא ישפטו אותי, שאני אוכל להיות אני. ואם יש לי את הקרקע הבטוחה הזאת, אז אני יכולה להתחיל לעשות נגיעות כאלה של להביא את עצמי בצורה כנה, קצת, לראות שאני בסדר, אני מקובלת כמו שאני, מפרגנים לי, או גם אם זה לא מתאים, אז לא מבקרים אותי. לא דוחים אותי גם. כי הביקורת הזאת, הרי זה איום נוראי על עצמי, ואז איך אני אפתח למיניות שאני מרגישה מאוימת? אני חושבת שגם כולנו כאלה, כן? כולנו מפחדים בדיוק מאותם דברים. זה לא שאיזה מישהו המציא את זה ורק... בוודאי. כולם מפחדים מאותם דברים, ובאמת זה שאת אומרת, זה מאוד מנרמל את הדבר הזה של כולם מפחדים מאותם דברים, כולם באותו מקום, אפשר לנשום, ובדיוק לעשות את העבודה הזאת. וואו, אני לא יודעת איך לספר לך וואו, חתיכת סיפור. אפשר להעריך את זה? שיש לנו 5 דקות לסיום. איזה לחץ, מה עושים ב5 דקות האלה? תני לנו טיפים. לקחת הביתה. אוקיי. גם לתקשורת, גם למיניות. דברים שככה את נותנת גם לזוגות בקליניקה, וגם כמובן מהחיים שלך. היילייטים כאלו של must have כאלו, בא לי כזה. אם יכולתי לצאת עכשיו עם רשימה שאני אומרת, אוקיי, רבית נתנה לי את הדבר הזה, קודם כל אני רוצה להגיד שלקחתי ממך את המטאפורה של המנה, וואו, זה... מעולם לא הצגתי את זה לאף זוג שהגיע אליי, כמו שכתבתי את היום לאותה גברת, לא יודעת אם היא תגיע אליי או לא, ורציתי לצייד אותה במשהו שיהיה לה, כי היא הייתה בכזאת מצוקה. אבל זה באמת זה. זה מטורף בעיניי, כי זה כל כך זה בדיוק, וזה כאילו כל כך פשוט, ועדיין זה לא פשוט, כן? כמו שאני מתארת את זה. וזה שאמרת לה את זה, זה... אני לקחתי את זה. אז תודה. אבל תני לנו את אז תראי, באמת תקשורת. ואם אתם לא יודעים איך, אז כמו שאמרתי, תתחילו מתקשורת, לעבוד על האותנטיות בקשר שלכם. כי אתם לא יכולים לדלג על השלב הזה, ולהגיע למיניות נורא אותנטית ומענגת. ואם המחקרים האלה שציינתי, הראו את זה שחייבים, זה כאילו, זה must have. כאילו, 9% מהזוגות שאינם מדברים מיניות, נהנים מהמיניות שלהם. אנחנו לא רוצים להיות ב9% האלה ולראות אם זה יצליח לנו או לא, נכון? אז יאללה, נעשה עבודה, וזה נורא נורא קשה, ותתחילו בקטנה. תתחילו מנושאים שלא מאיימים. אתם לא חייבים לצלול ישר לפנטזיות הכי סוערות שלכם. אם לא דיברתם על המיניות שלכם עד עכשיו, תתחילו ממשהו קטן, בא לי לעשות משהו לייט. ולראות מה הפידבק שאני מקבלת על המשהו הלייט הזה. אני מאוד אוהבת את הגורם השלישי. הגורם השלישי זה יכול להיות ספר, פודקאסט, סדרת טלוויזיה. אני נותנת לזוגות שמגיעים להם המלצות על סדרות, והם יושבים ביחד והם רואים את זה, ואז הם יכולים לדבר על זה. זה לא לדבר על עצמם, זה פחות מאיים, ועולים דברים, ואז, מה, זה מדליק אותך? כן, אתה רוצה כזה. אז הגורם השלישי הזה, אני מאוד אוהבת לעשות בו שימוש, מוריד את האיום והחרדה והפחד מביקורת. כשבאים אליי, אז יש שאלות מיניות שאני מציעה לזוגות, פשוט להתחיל לשאול אחד את השני, ולהתחיל מהקלות. באמת, העולם של הפנטזיה, אני מוצאת שאנשים, הרבה פעמים קשה להם להכניס מישהו לתוך הראש שלהם. כן. אבל לדבר על מה התפיסה שלך לגבי אורגזמה, אם נורא חשוב לך לגמור כל פעם, נורא חשוב לך שאני אגמור כל פעם, אם חשוב לך שאלות עדינות על עוננות, איך את אוהבת את זה, אם את עושה, כאילו, כזה, לבוא בעיניים סקרניות. אם השאלות האלה יבואו מתוך מקום של ביקורת, אני רוצה לדעת עלייך, וכאילו, ולראות שאת בסדר, אז עזבו, אל תשאלו. תישארו במקום שאתם עכשיו. תישארו ב9% שלא שואלים שאלות. כן, לא, ואולי נהנים מזה. כי
כל ה-93 האחרים לא נהנים גם. אז אם אתם רוצים להתחיל לדבר מיניות, תוודאו שאתם עושים את זה ממקום סקרן, אוהב, ורוצה טוב. זה משהו שהייתי אומרת, ולכו באמת, תלמדו תקשורת מקרבת, תקראו קצת על אימאגו, לא צריך להיות עכשיו מטפלות ומטפלים שלמדו אימאגו לעומק, מספיק לקחת כלים קטנים מהדבר הזה, וזה מחולל פלאים. ותרצו לדעת, כי לא לימדו אתכם, אז אתם אנשים בוגרים, ואם זה מעניין אתכם, אז תמצאו את הפלטפורמה המתאימה לכם, או תעקבו אחרי האנשים המתאימים לכם, ותמצאו את האינפורמציה שמקדמת אתכם, ואת המיניות שלכם, כי מגיע לכם. רק אני אגיד, לא כולם חייבים להיות במיניות. יש אנשים שמיניות לא עושה להם את זה, וזה ממש ממש בסדר. אם אתם מהאנשים שהמיניות שלכם מעניינת אתכם, ואתם רוצים שתהיה לכם יותר מתאימה, יותר אותנטית, פחות של תסריטי הוליווד או פורנו, אז תעשו את הצעד. אבל אם זה לא מעניין אתכם, אתם ממש נהדרים כמו שאתם. לגמרי. וואו. תודה. וואו. איזה כיף היה, עם כל החששות שלי. היה ממש כיף. אני שמחה. תודה. אבל הבטחת לי. אני משתדלת לקיים, לעמוד בהבטחות שלי. עמדת. תודה רבה שבאת. ממש החכמתי, ולמדתי מלא דברים. תודה שהזמנת. תודה לך. ויאללה, שנראה את הספר שלך בחוץ כבר. אולי מפה יצא הדרייב כזה אליי. אם את צריכה רגע מישהו שיעמוד לך פה, אני יכולה להתנדב לתפקיד. תודה. תודה רבה. הרדיו החברתי הראשון. הכוח חוזר לאנשים.